רק תצחוק. כתבה ריקי זקן. הצחוק הוא הכל, היום, האתמול. נצחק יחד מאותם הדברים, כי אנחנו חברים טובים. נצחק על מה שקרה, היום, אתמול, כי הצחוק הוא הכל. צחוק מצחיק ומתגלגל, כי לא נוכל לשנות את מה שכבר התחולל. קרה אתמול, קרה לפני שנה, בטעות או בכוונה, נצחק על זה כל השנה. כי הצחוק הוא הכל. לצחוק בימים, לצחוק בלילות, כי את מה שקרה לא נוכל לשנות. אם היה טוב או פחות, אמרנו שלום, אמרנו להתראות, לא נוכל לשנות. רק לצחוק ולגלות, טוב, מה טוב, לאהוב ולצחוק.